כ-4 מיליון וחצי איש הלכו אתמול לקלפיות, ובעבור רובם המכריע החוויה הזאת עברה בלי תקלות. אלא שיש מי שהגיעו אתמול לקלפי שבה הם היו אמורים להצביע, וגילו להפתעתם ששמם ברשימת המצביעים נמחק, כאילו כבר הצביעו. נתתי את התעודת זהות, ואז הם פתאום מזכיר הוועדה שינה את הפנים שלו ואמר, רגע, רשום שהצבעת. סגי וסרמן הוא אחד מעשרות הישראלים שזה קרה להם. עוד לפני שהכניס את המשטרה לתמונה, ניסה עם חברי ועדת הקלפי למצוא פתרון לבעיה שאליה נקלע. התחלנו לנסות לנחש, בעצם התחיל איזשהו תהליך של בדיקה, של גילוי, מה בדיוק הסיפור, איך יכול להיות שאני מגיע, מזדהה כסגי וסרמן ורשום שכבר הייתי פה. לסגי זה קרה בקלפי במכבים, אבל אירועים דומים נרשמו בעוד לא מעט מקומות בארץ. למשטרה הוגשו תלונות על מקרים זהים, בין היתר גם בשלומי, גם בביתר עילית, אשדוד, יבנה, פתח תקווה, אדם ומעלה אדומים, כפי שאפשר לראות, בלא תבנית מסודרת כלשהי. קרה שהגעתי לקלפי והסתבר שכבר הצביעו בשמי. זה מה שקרה. אז מה את עושה? הולכת לקלפי נגיש ומנסה להצביע עם העטפה כפולה, אבל זה לא יעזור לי, גם המשטרה חסרת אונים. בין היתר נבדק כעת אם אכן היו מי שזייפו זהויות והצביעו שלא בשמם. למי התכוונת להצביע? למרץ. או שאולי, בניגוד למה שחושבים מי שלא הצליחו להצביע, מדובר בסך הכל בסימון שגוי ברשימות בכמה עשרות מקרים מתוך מיליון. זה מאוד מתסכל, כי הדרך היחידה שאפשר לפרש את זה זה שמישהו בא והזדהה בשמי עם תעודת זהות שלי או תעודה כלשהי עם הזהה שלי. בינתיים ספירת מרבית הקולות כבר הסתיימה, אבל גם בוועדת הבחירות ימשיכו במקביל לחקירת המשטרה לבחון את הטענות השונות שעלו ביום הבחירות עצמו. נבצע כאן בכנסת את נועל בדיקת תואר הבחירות, ובהתאם לנתונים ולראיות שנראה, אנחנו נחליט מה עושים עם המידע הזה. ולא משנה מה תהיה החלטת ועדת הבחירות, דבר אחד נראה ברור בשלב הזה, גם אם היו אי סדרים בהצבעות, ההיקפים שלהם קטנים בהרבה. מתסריטי האימה שהושמעו ערב הבחירות.